לא הרבה האמינו שנגיע לניצחון החד משמעי והמכריע הזה. ועשינו את זה ביחד. ביחד איתכם וביחד עם תושבי אשדוד. והפסוק שמתאים, הכי מתאים לסיטואציה הזאת, למציאות הזאת שבה היינו בשנה האחרונה, בפסוק הזורעים בדמעה ורינה יקצור. את מערכת הבחירות הזאת זרענו עם הרבה דמעה. היא הייתה קשה, היא הייתה סוערת, היא הייתה פוגענית באופן קיצוני, שהביאה לנו קבוצה אחת. אני אומר דברים לא נעימים. אני בדרך כלל, אתם מכירים אותי, מאוד ממלכתי, אבל זה רגע היסטורי. זה רגע היסטורי בתולדותיה של העיר אשדוד. ואנחנו חייבים לומר את האמת ההיסטורית הזאת, בשביל העתיד, בשביל ההיסטוריה, כדי שנדע לפני איזו סכנה עמדה העיר שלנו אשדוד, וממה כולנו הצלנו אותה. ולכן צריך לומר את הדברים באופן הכי ממוקד, הכי לא אישי, אבל הכי נכון ומדויק. מדובר בקבוצה אחת, שמועמד אחד ריכז סביבו, שהובילה את העיר, את כל העיר, לשיח של שנאה שטרם נראה כמותו בתולדות אשדוד. מזעזע ברשעותו ומביך ברמה הנמוכה שלו. לכן המאבק שלי, יחד עם גבי, הוא לא רק מאבק, הוא לא היה מאבק רק הישרדות פוליטית. זה לא היה עוד מאבק פוליטי. זה היה מאבק על דמותה ואופייה של אשדוד, על העתיד המוסרי והחברתי שלה, על הערכים של העיר האהובה שלנו. זה היה המאבק, שלא נקל ראש. והניצחון הזה הוא הניצחון של הערכים, של המוסר, של האמת, של היושר, של הכבוד ההדדי. זאת לא פרפרזה ולא הגזמה. זאת המציאות שמולה התמודדנו. לשמור על הבית, להציל את העיר, פשוטו כמשמעו. לכן היסטורית, הניצחון הזה הוא ניצחון מאוד מאוד חשוב. ומהחשובים בתולדות אשדוד. ואפשר להוסיף לו גם את הפן האישי, מכיוון שאנשים גם סבלו באופן אישי. אנשים נפגעו באופן אישי. כל בוקר קמו לסמסים פוגעניים, להערות ברשתות, במדיה החברתית, בתקשורת. מה לא נאמר עליהם? על בני משפחה ועל חברים ועל קבוצות. נורא והיום. ולכן, כשמתגברים על כל הדבר הזה, מותר גם לשמוח ולראות בניצחון הזה גם ניצחון מתוק. ניצחון מתוק. שראוי שנרשה לעצמנו להתענג עליו קצת. לזמן מה? לא הרבה. עד יום ראשון בעזרת השם. אז זורעים בדמעה ברינה יקצור, והערב הזה הוא ערב של רינה עבור אנשים רבים. ומטעמי צניעות הפרט. וגם העניין החוקי של עובדי עירייה וכו', אני לא רוצה לפרט את השמות של כולם. חוץ מאחד שאני חייב להצביע עליו, אי אפשר בלי, צריך להגיד את האמת, להכיר לו תודה בשמי ובשם תושבי אשדוד ובשמכם. חברי כשותף ושותפי כאח לי מזה 25 שנה בחיים הציבוריים. גבי נפו. עורך-דין גביות נפו. שעמד בראש המערכה הגדולה והמורכבת הזאת. אתם לא מתארים לעצמכם כמה קשה וגדולה ומורכבת המערכה שעברנו.